סטייפלר עליו השלום לא היה שומע טוב באוזניים, כי הוא היה בצבא הרוסי, לקחו אותו והוא העמידו אותו בשלג, בקור, אז הוא ניזוק באוזניים שלו. הוא היה מדבר עם אנשים, הוא היה נותן צעקות. אנשים היו, היה לו פנים כמו של אריון, נותן לך צעקה, אתה מת. מסכן, אנשים היו לפעלים, הוא היה צועק. טוב, בקיצר, סטייפלר עליו השלום, יום אחד הוא מזמין, מזמינים לו מונית, הוא עולה למונית. הנהג מונית, לא יודע את מי הוא לוקח. פתאום הוא מסתכל, מסכן, טיפול עליו, אם אתה מפחד. מסכן, התכווץ ליד ההגה, נושא ככה. סטייפלר באמצע הנסיעה, פתאום מסתובב עיניו, רואה אותו, כל רגע מעביר הילוך, אומר לו, תעזוב את זה, אתה תיסע, אני אערבב את הדלק. אמרו לו, הרב, לא מערבבים דלק. זה משהו אחר. אמר לו, טוב, אני לא נוגע. פתאום הסטייפלר פונה אליו, אומר לו, תגיד לי, אתה שומר שבת? אוקיי. תפילין? כן. אתה מתפלל שלוש תפילות ביום? כן. אתה הולך ללמוד תורה? מה יש לך? אני הולך, אבל אני הולך כל יום, שעתיים בערב. שמה אתה בוכה? אני כל השיעור נרדם. אני קורא במונית, מגיע לשם. שנים אני שם, לא זוכר מילה. רק יושן. אני עושה להם ליווי. אני מלווה. אני סטל הטרומבון. נותן להם מדי פעם כאלה, והם מעלה להם אותם לעצילות. סטייפלר אומר לו, תקשיב לי טוב, אני מקנה בך. רבותיי, סטייפלר לא ידע לחלק קומפלימנטים באוויר. סטייפלר היה מאוד תקיף. אני מקנה בך. הרב צוחק עליי. סטייפלר עושה, אני צוחק! הרב, לא הרב. אני ברצינות. אתה תברך אותי עכשיו. אוי מלא, מה אני אברך אותך? שתישן כמוני? מה אני אגיד לו, השם? אומר לו, אתה יודע כמה ערך יש ללימוד תורה שלך? אומר לו, אבל אין לימוד תורה. יש לך! מה? אומר לו, אתה מגיע? אחרי יום עבודה? אתה עייף? אתה אנוס, אתה נרדם? אנוס רחמן הפטריה, אבל באת. אתה יש לך שכר גדול מאוד. ותדע לך שהתורה שלך יותר גדולה משלי. זה כמעט מת. סטייפלר אומר לו, עכשיו אתה תברך אותי. מסכן, הוא נבוך. הוא היה חייב לברך אותו. איך לא תברך את הסטייפלר? אני אתן לך שהגעת, תעמוד ברך בתוך האוטו. וזהו, ככה היה. הוא אומר, אני קיבלתי כזה חיזוק, בחיים שלו קיבלתי חיזוק כזה. מה אתה מזלזל?